ואתה תצווה את בני ישראל, גם שבת זכור, שבת לפני פורים, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, להעלות נר תמיד. רש"י בפרשת צו מביא, תצווה מלשון זירוז. ולמה צריך לזרז זירוז מיוחד? בגלל שהמצווה הזאת היא כאן, היא להעלות נר תמיד. כל מצווה שעושים אותה בתמידות, אז היא צריכה חיזוק מיוחד. אני לפעמים חושב לעצמי, אני בהנחת התפילין של הבוקר, אומרים את הלשם יחוד, זה שאני מברך. אני אומר, אתה מברך ככה בשמחה, כמו שאתה מברך ביום הראשון של סוכות כשאתה מנענע בלולב. איזה התלהבות יש, ואיזה שמחה יש לך במצווה. למעשה, זה מצווה דאורייתא וזו מצווה דאורייתא. תפילין זה מצווה דאורייתא לא פחות מאשר אני אנוע בלולב. צריך על המצוות התמידיות שיש לנו יום יום להעלות נר תמיד, גם שמה שיהיה ואתה תצווה בזריזות ובהתלהטות, באש להבת של להבת, וזה העבודה שלנו, זה לא דבר שהוא בא לבד, אבל במחשבה בן אדם יכול לפעול את זה. חכם בן ציון, אבא שאול, זכר צדיק לברכה, באחד הפעמים שהיה מאושפז בבית חולים, אז היה בהכרה, אז הוא אמר עם הבן שלו, אם הגיע הזמן קריאת שמע, רצה לקרוא קריאת שמע. אז הוא קרא קריאת שמע, כל הרופאים באו מיד, ראו שבמחשב יש משחק במדדים שם, בדופק, בלחץ דם, אז מהר באו, מה קרה? יש, כל בסדר. אז אמר להם הבן, זה בסדר, זה בסדר. תמיד כשהוא קורא קריאת שמע זה ככה. כשהוא קורא קריאת שמע, הוא אומר, ואהבת את השם אלוקיך, זה משחק לו שם הדופק, זה לא אותו דופק מה ש... הוא חולה בפרט. הוא חולת אהבה אני, הוא מרגיש את זה, בטח, זה משפיע על הלב. רק זה הגדלות, זה החכמה שבמצוות של קריאת שמע, שזה המצווה התמידית. אבל מרן אומר, יקרא קריאת שמע, באימה, ביראה, ברטט, בזיע. הלוואי ונזכה לזה, אבל צריך לשאוף. לפחות האמנתי כי ידבר, אנחנו לפחות מדברים. לא צריך להגיע, הלוואי ובאיזשהו שלב נגיע לזה, אבל זה המצווה פותחת, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך כתית למאור, להעלות נר תמיד. דבר נוסף, כתוב ואתה תצווה, למה אמר בוו, ואתה תצווה, וו זה כמו וו החיבור. מצאנו שכולם התנדבו למלאכת המשכן, כמו שנקרא בעזרת השם בפרשת ויקל, והם הביאו אליו נדבה עוד בבוקר, בבוקר, עם ישראל היו זריזים, כל כך הייתה להם תשוקה גדולה להביא למלאכת המשכן, תוך יומיים מילאו את כל המכסה של הזהב, מה שהיה צריך. הנשיאים הביאו את אבני השוהם ואת אבני המילואים. אלה התעצלו קצת במצוות, ולא חשבו שתוך יומיים עם ישראל ישלים את הכל, אז נשאר להם רק אבני החושן ואבני המילואים. משה אמר לקדוש ברוך הוא, ומה אני, מה החלק שלי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך. אתה, הציווי שלך, זה התרומה שלך למלאכת המשכן. כיוון שגדול המעשה יותר מן העושה. אז הציווי שמשה ציווה אותם, זה התרומה שהוא הביא. חשבתי במוצאי שבת, מה היה העניין שמשה, וזו הקבלה מאוד מעניינת. משה ציווה על מלאכת משה ציווה, הקדוש ברוך אומר לו, ואתה תצווה להביא שמן זית זך. יש איזה משהו מיוחד שאתה צריך לצוות על השמן זית זך. אז בדרך כלל, אז עכשיו אני נזכרתי שאומרים, כתוב שאלמלא נשתברו לוחות הראשונות, אז לא היה שכחה בעולם. ככה הגמרא במסכת ערובין מביאה. מה שיש שכחה זה בגלל לוחות האחרונות. אבל יותר מזה, כתוב שעם ישראל שמע אנוכי ולא יהיה לך. אנוכי ולא יהיה לך מפי הגבורה שמענו. שאר הדיברות, אז הם אמרו למשה, דבר אתה עמנו ונשמע, ואל ידבר עמנו אלוקים פן אמות. כל מה ששלט שכחה, זה רק בגלל ששמענו ממשה רבנו. שמענו את זה כביכול דרך שליח, שדרך בשר ודם. לא שמענו את זה מפי הקדוש ברוך הוא. אם היינו שומעים את זה מפי הקדוש ברוך הוא, אנוכי ולא יהיה לך, כמו ששמענו אנוכי ולא יהיה לך, לא היה שולט שכחה בכלל, בן אדם היה לומד והכל היה נחרט בלי שום שכחה. במאמר המוסגר, כאן גם רואים שאנוכי ולא יהיה לך, באמת, לא קרה שהאדם שכח את זה. אנוכי ולא יהיה לך, תראו יהודים במרוצת הדורות, אלפי שנים, מיליונים של יהודים, נעקדו על קידוש השם, ואת האנוכי ולא יהיה לך ששמענו מפי השם, זה לא שאלת שכחה, גם אנשים שם היו רחוקים, אבל ברגע שהגיעו לשעת המבחן, והגיעו לאנוכי ולא יהיה לך, מסרו עצמם על קידוש השם.
זה שמענו מהקדוש ברוך הוא, אנוכי ולא יהיה לך, אם זה אין למות. אבל שאר הדיברות שמענו ממשה, לכן היה שכחה בעולם. השמן, הגמרא אומרת באוריות, שמן זית, אז הוא הסגולה שלו שהוא יכול להחזיר לימוד שאדם למד ושכח, גם אם הוא למד את זה לפני 70 שנה. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, ואתה תצווה את בני ישראל ויקחו אליך שמן זית זך. אתה, בגלל שאתה ציווית את עם ישראל את כל התורה, אני רק להרחיב ולא יהיה לך אמרתי, אז עכשיו הם צריכים שמן זית בשביל שיחזיר להם את הלימוד שהם למדו ושכחו. אם אני הייתי מצווה אותם, לא היו צריכים שמן זית, היו זוכרים הכל. אבל עוד דבר, רואים שני דברים מעניינים. במנורה כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, ועשית מנורת זהב. ומשה נתקשה במעשה המנורה, אז הקדוש ברוך הוא אמר לו, תשליך, השליך אל האש והיא נעשית מאליה. מעניין שמעשה המנורה, הקדוש ברוך הוא לא אמר למשה, תיתן את זה לבצלאל, לאהוליאב, כל הכלי המשכן, בצלאל ואהוליאב עשו. המנורה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תזרוק את זה אתה. דבר נוסף, מנורה הייתה עשויה מזהב, 100% זהב. זהב טהור, כולה זהב טהור. שאר הכלים היו עץ מצופה בזהב. המזבח, הארון, הקירובים, ארון העדות. חוץ מהמנורה, המנורה הייתה 100%. 100% זהב, שזורקים אותה והיא נעשית ללא מגע יד אדם. מזבח הקטורת גם, לא כולו היה זהב. עכשיו, במעשה העגל, גם כן היה כזה דבר, העגל כולו היה זהב, והוא גם כן נוצר על ידי השלכה ללא מגע יד אדם. מי גרם למי ש... מי ש... כתוב וחיפר בעדו ובעד ביתו. מי שבא לחפר, אז הוא בעצמו צריך להיות זכאי. המשכן היה בא לחפרה. מי יכול לחפר? מי שהוא הכי זכאי שיכול להיות. מי הכי זכאי שיכול להיות מעם ישראל שלא היה לו שום הכי, משהו הכי קטן במעשה העגל? זה משה, משה היה למעלה, הוא לא היה בכלל פה בעסק. אז משה יבוא זכאי ויחפר על, נכון, נכון, גם יהושע, אבל יהושע עוד היה פה. משה בכלל היה מנותק. דבר. אז יבוא זכאי והוא יחפר על מעשה העגל. המנורה היא גם כן באה לחפר על מעשה העגל. אבל אחרי הכל, משה שבר את הלוחות. על ידי שבירת הלוחות, אז נגרם שכחה לעם ישראל. המנורה, היא עם השמן זית, היא רומזת לחוכמה, היא מחזירה את הלימוד. אז כביכול, משה ששבר את הלוחות, הוא צריך עכשיו להחזיר את הלימוד. אז הוא מתעסק במעשה המנורה, הוא ולא בצלאל והאוליאב. כי זה בא לתקן זה כנגד זה. כתוב, ואתה תדבר אל כל חכמי לב, אשר מלטיב רוח חוכמה ועשו את בגדי אהרון לקדשו לכהנו לי. מספרים שכש עתז רבנו עטורי זהב שלח את שני הבנים שלו שילכו לתהות על קנקנו של שבתאי צבי, שם רשעי מרכב, היו הרבה תלמידים, היו הרבה רבנים שטעו אחריו, טעו אחריו, ו אז הוא שלח את שני הבנים שלו, אמר לכו תתהו על קנקנו. כתוב שכשהם הגיעו, כשהגיעו אליו, אז הוא כיבד אותם מאוד, והוא נתן להם איזה בגד, בגד לבן, כי הוא רצה ללכוד ברשתו. ככה הוא חשב, שאם אני אתפוס את התז, בעל התורי זהב ברשתי, אז עוד רבים יפלו אחריי, כאילו עוד הרבה יאמינו לי. אז הוא שלח בגד, בגד לבן לתורי זהב. כשהילדים הגיעו עם הבגד לתורי זהב, איך שהגיעו אליו, עוד לא דיברו איתו בכלל מה שהם דיברו איתו, אז ישר אמר להם, אני מריח ריח תמה מהבגד, קחו את זה ממני. הוא הריח ריח תמה מהבגד, זה הריח, ריח של השם ישמור, של כפירה. זה, צדיקים היו מריחים ריח קדוש מהבגד. אומר לו, אומר הקדוש ברוך הוא, ואתה תדבר אל כל חכמי לב, אשר מילטיב רוח חוכמה. לא אמר אשר מילטים רוח חוכמה. צריך לומר, ואתה תדבר אל כל חכמי לב, שאני מילאתי אותם רוח חוכמה. אתה תדבר אל כל חכמי לב, ותגיד להם, תשמעו טוב. אתם הולכים עכשיו להכין בגדים, לא לאדם פשוט, לארון הכהן, אשר מילאתיו, את הארון מילאתי רוח חוכמה. אתם צריכים לעבוד טוב בבגדים. הוא יריח בבגד, הוא לבד יבדוק אם הבגד טוב או לא. ועשו את בגדי הארון לקדשו לכהנו לי. כתוב שהחושן, חושן ואפוד ומעיל וכתונת תשבץ, מצנפת ואבנת. הציץ, הגמרא אומרת
שהציץ היה מכפר על עזות פנים. יבוא הציץ שכתוב עליו והיה על מצח הארון, ויכפר על עזות פנים שנאמר כי מצח אישה זונה היה לך. זה עזות פנים. אז יבוא הציץ ויכפר על עזות פנים. רבי עקיבא איגר רומז, כתוב, הוא היה אומר, עז פנים לגיהינם ובוש פנים לגן עדן. ובמשנה כתוב, יהי רצון שתבנה בית המקדש במהרה בימינו, ותן חלקנו בתורתך. זה כתוב במשנה. זה לא... בתפילה אנחנו אומרים את זה, כי זה בדיוק בסוף הקטע של הקורבנות. אז אומרים, יהי רצון שתבנה בית המקדש. אבל במשנה, במסכת אבות, זה מופיע. אז מה זה קשור? העזות פנים, שאני אומר, עז פנים לגיהינם ובוש פנים לגן עדן, יהי רצון שתבנה בית המקדש. אז רבי עקיבא איגר אומר, אומר עכשיו, בזמן הזה, אז לא הביישן למד. בן אדם צריך קצת עזות פנים. למה? כי בשביל ללמוד ולהבין, אז הוא צריך עזות פנים. אם הוא יישאר ביישן, אז הוא לא יבין. יצא החוצה לאיזה שיחת טלפון, חזר, אם הוא לא יהיה עז פנים ככה וישאל, רגע, מה אמרו פה? מה הייתה השאלה? מה התשובה? אז הוא לא יבין. אבל אם הוא לא קבל תשובה... רגע, אז זה טוב. בדור הזה, לבינתיים, עז פנים. אין מה לעשות, בלי זה, לא הביישן למד. אבל מה לעשות שהעליות עזות פנים זה לא טוב. גם עזות פנים זה גם לגיהינום. אז זה אור וחושך משמשים בערבוביה. אבל לעתיד לבוא, כתוב, ומלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. לעתיד לבוא, גם אם הוא יהיה בחוץ עם טלפון, הוא יבין הכל. ייכנס, יבין הכל. לבד, מהאוויר הוא יקלוט. מלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. אז אומר רבי עקיבא איגר, אנחנו אומרים, עז פנים לגיהינום, ובוש פנים לגן עדן. אבל אין מה לעשות, צריך את העזות הזאת בשביל ללמוד. אז אבל, טוב, אין מה לעשות, אין מה לעשות. אבל יהי רצון שתבנה בית המקדש מהר, שלא נצטרך את העזות פנים הזאת, כי עז פנים הוא לגיהינום, בוש פנים לגן עדן. רבי זושא מהניפולי היה אומר, עז פנים, אחד שיש לו עזות של קדושה, גם אם תכניס אותו לגיהינום, הוא יחזיר את כולם בתשובה. אבל אחד שהוא ביישן, זה... תזהר עליו, אם אתה תשלח אותו לגיהינום, יקלקלו אותו, תכניס אותו ישר לגן עדן. בוש פנים, תכניס אותו לגן עדן. עז פנים, תכניס אותו לגיהינום. כך הוא אומר. הר צבי, רב צבי פסח פרנק, היה אומר, השם ישמור, הוא אומר, לפעמים, יש אנשים, אתה רואה אותם, עושים דברים של גיהינום, אבל עושים את זה בעזות פנים. ואדם שהוא כבר עושה מצווה, תראה אותו כזה ביישן, עושה בשקט, בלי שאף אחד יראה אותו. הוא עושה גן עדן, הוא עושה דברים טובים, אבל הוא בוש, בוש פנים. הפוך צריך להיות. לא יבוש מפני המלאגים עליו. אתה עושה דברים שהם טובים, אתה עושה מצווה, תעשה את זה בפרסום. אדם הולך, כמו שאמרתי לכם לפני כמה שבועות, הרב מרדכי אליהו היה אומר, אדם הולך בשבת בבוקר לתפילה, לך עם הטלית על הכתפיים, שכולם יראו, מה, יש בזה יוהרה, אין בזה גאווה ולא יוהרה. אדרבה, תאמר, זה כבוד שבת. תלך ויראו, גם הלוך וגם חזור, עוד שאתה תעשה ככה בטלית, תסדר לך את זה על הכתפיים, וזה חלק מהמצווה. ואם יראה מישהו שלא הולך לבית הכנסת, יראה אותך הולך עם טלית, ופתאום ידלק לו איזה משהו, וגם הוא ירצה ללכת לבית הכנסת, זה על הכתפיים שלך, קיבלת שכר גם של הבן אדם שהלך לבית הכנסת. באשדוד, לפני שבועיים, נפטר יהודי צדיק, אבא של הראש שיבה אצלנו, בישיבה. יהודי שעלה ממרוקו, ספרד, היה תלמיד חכם גדול, והיה לו בית הכנסת באזור חט באשדוד. והוא היה מבקש מהאנשים, שכשבאים לבית הכנסת, היה מבקש מה... זה, תבואו עם טלית על הכתפיי, גם בכניסה וגם ביציאה. שנים רבות, עוד לא היה את המרקולים וכל הקשקושים האלו, אבל היו מסכנים אנשים שהחליטו לפתוח את החנות שלהם בשבת. והוא היה אחד שבערה בו יראת השם. לא מצד הזה, תכף תשמעו איך הוא היה עושה את הדברים. והוא לא היה מוכן לשמוע כזה דבר. מה? שפה יהיה כזה דבר, שפה יפתחו חנות בשבת. לא. אנשים שבאו מחוץ לארץ, עם התמימות שלהם והצדקות שלהם, פי וליבם שווים, פיהם וליבם שווים, לא יכלו להבין כזה דבר. היה, סיפר הבן שלו, ש... היה מגיע לשכונה אז איזה אחד שהיה מוכר בשר, שם ישמור, בשר טרף, עם רכב. הוא היה יורד והיה צועק, פה זה ארץ ישראל, פה לא ימכרו את זה.
והוא לא מתייאש, כאילו, הוא, טוב, תמשיך לצעוק, אני פה. עומד וצועק, עד שכבר היה נמאס לו, אז הוא עוזב את המקום. הוא היה אומר לבן שלו, תעלה הבית, תסתכל לכיוון השני של החנייה. נראה לי שהוא הולך לשם עכשיו. בא הבן אומר, כן, אבא, הוא נהלך לשם. הוא הולך לשם גם, שם הוא צועק, עד שהוא עזב את המקום. פעם אחת אמרו לו, יש יהודי שפותח את החנות בשבת. אז הוא אמר, לא יקום ולא יהיה. אמר לכל האנשים של בית הכנסת שלו, מרוקאים אומרים אחרי התפילה, אדון עולם אשר מלך. איזה בניגון, אדון עולם אשר מלך. אמר לכל הציבור של בית הכנסת, היום את האדון עולם, אנחנו אומרים שם ליד החנות. לא במלחמות ולא בצעקות. ואף אחד לא ירים יד בשביל להראות איזה... רק לעמוד שם ליד החנות, כולם עם תליתות על הכתפיים, ולהגיד אדון עולם אשר מלך. הגיעו לבית הכנסת, הגיעו שם לחנות, והחנות פתוחה. וכולם במקהלה, אדון עולם אשר מלך, ככה אומרים. שבת הבאה, גם כן. עדיין פותח? כן. הולכים אליו. כל הבית הכנסת הולכים אליו, אומרים שם אדון עולם. אומרו אדון עולם. הוא אומר שבת שלישית, בעל החנות חיכה ליד החנות. אומר לו כבוד הרב, לא צריך לבוא יותר, זהו. אני סוגר את החנות, שבת החנות לא תהיה פתוחה. הוא אומר, ומאז הוא לא פתח את החנות בשבת. זה אדם שלא לא יבוש מפני המלאגים, הולך בכבוד, מה שצריך לעשות, את המצווה שהוא עושה, עושה בפרסום. כמובן, לא וישמע אחריי בכל רעש גדול, יש אדם כנה אתרוג, כל בית הכנסת צריך לראות שהאתרוג שלו הוא הכי מהודר משל כולם. זה, על זה נאמר, אתרוג ראשי תיבות, אל תנידני אל, תבואני רגל גאווה, ויד רשעים אל תנידני. יד רשעים אל תנדנד אותי. רב, מהסוף להתחלה, אדם כן אתרוג, אבל מלא. ועל, ויד רשעים על תנידני. ויד. ומה הגימל? ביחד. שותפה. גם בו וגם. מה הגימל אבל? הגימל היא הולכת גם באתרוג הראשון. אל תבואני רגל גאווה. ואז ויד רשעים על תנידני. חזר בחזרה. נפלא מאוד. ויד רשעים על תנידני. נפלא. יפה מאוד. העיקר המצוות, אדם ידע. המצוות, שאדם עושה את המצווה בסתר. אדם שעושה... הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה, היה איזה גביר אחד שהיה תורם הרבה מאוד כסף. אז הרב שטיינמן אמר לו, דע לך, אתה תגיע למקומות, יכבדו אותך, כי אתה תורם הרבה מאוד כסף. תברח מזה, כי רחוק מזרח ממער, כמו שאתה בורח מהאש. דבר, אמר לו שני דברים. אמר לו, בגלל שכבוד זה משהו רוחני, זה הכי הרבה אוכל לך מהעולם הבא שלך, זה משהו רוחני, זה לא משהו, מה יכולים לתת לך? כל מה שיתנו לך, איזה מתנות שיתנו לך, יש לך כבר. אז לא נותנים לך, מתנות גשמיות לא נותנים לך. מה נותנים לך? כבוד, מכבדים אותך. זה הכי אוכל בעולם הבא. תיזהר מזה, אל תגיד אני לא רוצה פרסומים, אל תעשו לי קבלת פנים, אל תעשו לי שלטים ופלקטים. אני בא, מתפלל והולך. זה דבר ראשון. דבר שני, הוא אמר לו, מי שכבר מתרגל לזה, הוא לא שבע מקצת. זה איך אומרים, התאבון בא עם האוכל. הוא רוצה עוד ועוד ועוד ועוד. וכמו שראינו אצל אמן, הנה אמן, לא היה חסר לו שום דבר. אבל כשהוא ראה, רק מרדכי לא קורע ולא משתחווה, וימלא אמן על מרדכי חמה. זה בדרך ככה, הלצה אומרים, מה אמן היה? מלא או צר? פעם כתוב, וימלא אמן. היה מלא. פעם כתוב, יש צר ואויב. אז אמר פעם איזה בדחן, כאן לפני הטבעת וכאן לאחר הטבעת. לפני הטבעת היה... אומרים שפעם דיברנו על הלולב והאתרוג. פעם האתרוג שאל, הלולב שאל את האתרוג. פוך, האתרוג שאל את הלולב. איך אתה כזה רזה ואני... רק יכול לשאוף להיות כמוך, אבל אתה רק כזה... שמן ונמוך. אז הוא אמר לו, כשאתה תהיה עם 5 טבעות, אתה תהיה כמוני. לא הבנתי. הלולב, שמים לו הרי, בכל שקל אחרי זה, שמים לו הרי 5 טבעות. אז האתרוג שואל, אני רוצה להיות גם כזה. תשים כזה. אבל זה העניין. העניין שלנו זה שאדם יעשה את המצוות בשמחה, לעלות נר תמיד, וזה הזכות. רבי נשחי אומר על הפרשה שלנו, ודיברנו על זה, וחשב עפותו אשר עליו, כמעשהו ממנו יהיה. הלבוש הרוחני שיש לאדם מהמצוות, זה כמו המעשה שלו. וכמו שהמעשה שאדם עושה, ככה יהיה לו. לפי תפירת החליפות, לפי החליפות שהוא תפר לעצמו. תפרת חליפה טובה, יהיה לך חליפה טובה. ואם בר מינן, יש עכשיו אפשרות עדיין להכין חליפות חדשות, לתקן את החליפות שהיו. הקדוש ברוך הוא יעזור לנו שנזכה שהימים האלו
יהפכו לססון ולשמחה. שני שלישי. לעשות כרצון איש ואיש. לעשות כרצון איש זה מרדכי, ואיש זה המן. מי אמר? אולי הפוך. כתוב לעשות כרצון איש ואיש, אז חזם דורשים. איש הראשון מרדכי, איש השני המן. מי אמר? אולי הפוך. על זה פשטו, תמיד מקדימים את הצדיק לרשע. לעשות כרצון איש ואיש. ודאי אם אנחנו כבר עושים חשבון, למי לעשות חשבון? למרדכי או להמן? קודם כל מרדכי, אחר כך המן. אבל בדרך רמז אומרים, ואיש, זה אותיות בהיפוך אותיות יאוש. מי היה מתייאש? המן. המן התנפח, התנפח. ברגע שהוא ראה שזהו, מדרדר, הלך התייאש. מה יהיה? כבר, אם זה ראה יהודי מרדכי, זה... נפול טיפול לפניו. הלך התרסק מטה-מטה. זה המן, יאוש. איש, זה מרדכי, זה ראשי תיבות, אין שום יאוש. זה מרדכי. גם כשהוא ראה העיר שושן נבוכה, גם כשהוא ראה רצים יצאו דחופים, אין מה לעשות. הוא לא, זה קרע את בגדיו, לא עסק ואפר, שלח למרדכי, שלח לאסתר. אני לא מתייאש. יהודי לא מתייאש בשום מצב שבעולם. גם אם נראה לו המצב תקוע, שום דבר לא זז. הוא ימשיך לדפוק ולדפוק, וכמו שהגמרא אומרת, בן קיש שהקיש על שערי רחמים. זה מרדכי. דפק ודפק ודפק על שערי רחמים. צריך לדעת שבמשתה, בזמן משתה היין בסעודת פורים, זה שעת רצון גדולה מאוד. זה כביכול מה שאלתך ויינתן לך. ובשולחן ערוך כתוב, כל הפושט יד נותנים לו. אומרים שכל הפושט יד נותנים לו. אבל כל הפושט יד נותנים לו. למה אומרים כל הפושט יד נותנים לו? למה לא כל הפושט ידיים נותנים לו? כי הקדוש ברוך הוא רוצה שאני אעזור לך, לא בשביל שאתה תדאג וזהו, אני ואפסי עוד. משה, עם כל הגדולה שלו, עזר לעם ישראל, וכשהגיעה שעת המבחן, אמר, וכן אלה מספריך אשר כתבת. מרדכי, בסוף המגילה מעידה עליו, דובר שלום לכל זרו, כי גדול מרדכי... כי מרדכי היהודי, משנה למלך אחשוורוש, וגדול היהודים. אז אומרים בדרך רמז, מה זה משנה למלך אחשוורוש? הוא משונה מהמלך אחשוורוש. אחשוורוש, כל הגדולה הזאת שעשה, עשה לעצמו. עשה משתה, בערותו, עושרו, ותיקר תפארת גדולתו, ואחרי כל מה אתה חושב שהאחשוורוש כזה, ויעשה למלך אחשוורוש מס על הארץ ויהיה הים. הלך לחסות את כל מה שהוא נתן בהתחלה, הלך לגרוף את זה בחזרה. מה אתם חושבים שאתם אוכלים בחינם? אתם תשלמו על הכל, רק תחכו עוד קצת. כמו למען הערבי. למה? בטח. אבל מרדכי היהודי משונה מהמלך אחשוורוש. מה? הוא גדול ליהודים. הוא רצוי לרוב אחיו, לא דואג לעצמו. דובר שלום לכל זרעו. נכון שנתנו לי גדולה, אבל לא בשבילי. אני עושה את זה בשביל להטיב לאחים שלי היהודים. אומרים שהקדוש ברוך הוא אדם פושט יד. הקדוש ברוך הוא, אל תפשוט שתי ידיים בשבילך. תפשוט יד, ואת היד השנייה תשאיר בשביל לתת לאחרים. ואז אני אעשה אותך צינור שתוכל לתת. אבל הזמן של משתה היין, הזמן שהאדם מסעודת פורים, כמובן שלא מתוך הוללות, מתוך שמחה, אדם יכול לפעול גדולות ונצורות. לפני שנה, בסעודת פורים, ישבו כמה מלמדים, איזה צוות של תלמוד תורה, ומנהל תלמוד תורה, חיכה, היו לו שני בנים, אחד בגיל 11, אחד בגיל 9. ומאז, הוא חיכה. והישועה בו ששם היא להגיע. ושנה שעברה במשתה היין, ישבו כמה מאנשי הצוות, ואז הם אמרו, אנחנו שותים עכשיו לחיים, שבעזרת השם, שנה הבאה, אז הקדוש ברוך הוא יפקוד אותו בבן, וייתן לו. והשנה, אני לא זוכר אם זה היה בשבט, או חודש לפני, נורדו לו תאומות. פלא פלאות. במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך, הקדוש ברוך הוא נותן בזמן, בשעת רצון, לדעת לקחת את המוסר הגדול הזה ממרדכי, איש יהודי, איש, אין שום יאוש, לא להתייאש, גם אם נראה לי שדפקתי, וכבר התייאשתי מלבקש רחמים, יאוש זה המן, אין יאוש, אדם יקיש על שערי רחמים, ידפוק וידפוק וידפוק, והימים האלה נזכרים ונעשים, הקדוש ברוך הוא יקבל ברחמים וברצון את התפילות שלנו, ונזכה, כתוב לעתיד לבוא, חנוכה ופורים לא בטלים, הימים האלו כל כך גדולים, המעלה שלהם גדולה.
לדעת להכניס בכל דבר ודבר שבאמת כך רצון השם. זה רצון השם בכל דבר ודבר. לא יהיה את ההפך מאשר קריכה בדרך. ולפעמים על עולם רואה מצב תקוע, לעשות ריקוד על המצב הזה שתקוע. כי לעתיד לבוא נראה שגם המצב הזה היה בדיוק, זה הייתה הישועה הכי גדולה לבן אדם. והדבר הזה מוליד עוד ישועות ומוליד עוד שפע לבן אדם. שבן אדם רוקד על מה שנראה לו שהוא לא מבין. מה, אני עכשיו תקוע פה. ואני צריך לשמוח על זה. כי הקדוש ברוך הוא אב רחמן, ואם הוא עשה לי זה, סימן שככה זה הכי טוב. אבל אני לא מבין. ברוך השם שאני מבין שאני לא מבין. יש כאלה שהם חושבים את עצמם חכמים. ואז יש להם מסתובבים במרירות ובעצבות. למה קודר הלך בלחץ אויב? למה אתה הולך בכדרות ובלחצות? הקדוש ברוך הוא הביא אותך למצב כזה. זה המצב לכתחילה. צריך לשמוח בזה ולהאמין שזה רצון השם, ככה הכי טוב. כי אנחנו מבקשים שאנחנו נבין ותחזנה עינינו בשובך לציון ורחמים. שאנחנו נראה את הישועה בעיניים של בשר. נזכה בעזרת השם לעלות ולשמוח בבניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. אמן. כבוד נשמת כל חי.